איתי רגב, שעה בשבי חמאס יחד עם אחותו וחבר שלהם, סיפר שכדי לחזק את עצמם, הם היו נזכרים בארוחות שישי המשפחתיות. איך הם היו יושבים כולם ביחד ועושים קידוש? היה מקרה שהוא בא אלינו עם ניצנורים קטן, ואני והוא פשוט מסתכלים אחד על השני, וכזה יש משפט שאומר, הסתרו דרכי השם, שהוא שמע אותנו, שאנחנו רוצים לעשות קידוש. כשהגיע יום שישי, הם לקחו את המיץ ענבים שהמחבל הביא להם. עשו קידוש, לקחו לגימה קטנה, והחזירו לבקבוק, כדי שישאר לקידוש הבא. ספיר כהן, שהייתה בשבי חמאס, סיפרה שהיה מזמור תהילים שנתן לה כוח והחזיק אותה ברגעים הקשים שלה. יום אחד, אחד המחבלים נכנס וצייר על הקיר נר דולק שהיה רשום עליו ספיר. אני אומרת לו, למה כתבת את השם שלי? הוא אומר לי, אני לא אוהב אותך, אבל כשאת פה, יש פה. אני מסתכלת ואני אומרת, אז מה זה בעצם האור הזה? שאפילו מחבל הצליח לראות. בצבא מלמדים אותנו, כשאתה מאבד את הכיוון, תחזור לנקודה האחרונה שאתה זוכר. תמשיך משם. האמונה הפשוטה של כל יהודי ויהודייה שניתנה לנו במשך אלפי שנים את הכוח לעבור את כל הקשיים והמכשולים, הולכת ומתגלה עכשיו בעוצמות הכי מטורפות. מתוך החושך הגדול שירד אלינו, יש אור שהולך ומתפשט. מתוך הכאב פורצת צעקה גדולה, שאומרת אנחנו יהודים ואנחנו גאים להיות יהודים. נשים שמדליקות נרות שבת. גברים שמניחים תפילין בפעם הראשונה מאז הבר מצווה. הפרשות חלה. ספרי תורה. תפילות המוניות ומיליוני פרקי תהילים שנאמרים בדמעות. כולנו מחפשים דרך להתחבר מחדש לעצמנו. וברגע שאנחנו מחוברים לאמונה שלנו ולזהות שלנו, אנחנו מחוברים לארץ הזאת. ולעם שלנו, לעם ישראל. עם הנצח שמאיר את העולם. ואין מי שיכול עלינו.